גבירותיי רבותיי, אנחנו הולכים לקיים אירוע מיוחד במינו, 25 שנה לעלייה של יהודי ברית המועצות לארץ הזאת. האירוע נקרא כאן נולדתי, והוא מתקיים ב-19 באוקטובר בשעה 8 בערב בתיאטרון גבעתיים, בפסטיבל מספרי סיפורים. שנינו ננחה את זה, סשה ישראל דמידוב ועבדכם הנאמן שהיה רוסי כל החיים. אני לא הפסק לרגע להיות רוסי, אני שיחקתי בדוסטויבסקי ובגוגול ובצ'כוב וכל דבר. האמת יש לך משהו רוסי, אני אומר לך... אני נראה כמו, איך קוראים לדמות הזאת אצל צ'כוב? שמרייב. טוב, בוא נספר לחברים מה אתה הולך לעשות באירוע הזה. נו, אנחנו רוצים לפתוח את כל מה שיש לנו וכל מה שקיבלנו פה כשהיינו כבר 25 שנים אנחנו כאן, את כל הם האושר... הם מקימים את תיאטרון גשר. שיש, ומה שתרמנו ומה שגילינו פה. ומה שעוד יש לכם לתרום. האנשים שיהיו פה יחד איתנו על הבמה הם. נתן שרנסקי, וואו, איך התרגשנו כשהוא הגיע לפה לארץ לפני 30 שנה, אתה עוד היית שם, בחושך. כן. והצלחת לראות משהו? אנחנו הצלחנו כי כבר היו זמנים שהיה אפשר לראות משהו, זה התחיל הדמוקרטיה, גורבצ'וב וכן הלאה. עכשיו זה חזר, עוד פעם חזר לאנטי דמוקרטיה, אבל... אז הנה, יהיו שם נתן שרנסקי, כמובן, כי אנחנו נעשה לו כבוד על העלייה שלו לארץ, ולדימיר פרידמן ישיר, יהיו שם... דורית גולנד ודוד מרקיש הסופר ובוריס גלפנד שחמטאי ודוקטור יצחק חן וויקטוריה דוליצקי ואלכס אברבוך אתלטיקה ולהקת פרחי אשדוד שישירו את השיר כאן נולדתי. זהו, מתי זה קורה? בוא נעשה לך מבחן. 19 באוקטובר בשעה 8 בערב, 25 שנה לעלייה מרוסיה, ברית המועצות וכולי. בואו.